שלום יוטיוב, היום אנחנו כאן בפרק פתיחת מעטפות מטורף של 2 פרי צ'סט, קראון צ'סט, סילבר צ'סט וסופר מג'יקל צ'סט. אז איתי נמצא אריאל ורועי. אז אריאל פותח סילבר צ'סט, את שלושתם, אחד מפרי צ'סט ואני אחד פרי צ'סט, קראון צ'סט וסופר מג'יקל צ'סט. יאללה, תתחיל בסילבר צ'סט. יצא 46 גולד, 6 פרי ספיס, 1 44 גולד, 3 בומבר ו5 גובלינים. הבא אנחנו... אוקיי, 42 גולד, 1 טסלה ו6 נייט. ועכשיו לפרי צ'סט. יצא 61 גולד, יצא 7 בומבר ו... אליקסיר קולקטור. עכשיו אריאל, פתח. בוא נראה. 59 גולד, אינפרנל טאוור וטסלה. עכשיו לקראון צ'סט. חברים, אנחנו מתקרבים לסופר מג'יקל צ'סט. יאללה. אוקיי, מה יצא? 341 גולד, 2 יהלומים, ג'יימס, 5 זאפ, 8 פרסיפיות, 28 בומבר ו5 טום. אז זה יצא חרא. תקשיבו, עכשיו... אם יוצא לנו בסופר מג'יקל 15 אפיק או 93 העצובים האלה, אז יצא לנו בטוח לג'נדרי. יאללה, בהצלחה. הלאה, לילי. טובים. בום, 3,098 גולד. זה לא טוב. יש כאלה שקוראים 5,700. 65 מורטל. פויזן. חדש או התחדש. 22 רוקט. 293 ברברים. 5 פקה. האם יש לג'נדרי? 72 פרנס. ו10 ג'יינט סקל.